וואו, את אלופה. אני אלופה? הבת שלך אלופת העולם. היא קצת פחדה בהתחלה, אבל אחרי שראיתי לה שאני רוכבת, היא הסכימה והצליחה מיד. אני מתה. תקשיבי, הוא ממש מדבר איתי. הוא מסתכל לי בעיניים ומוציא עברות, אבל ממש. די, איזה מדהים. היי, היום היה לי יום מלא רותם. הוא ניגש אליי וחיבק אותי איך שהגעתי לגן. איזה מרגשת. איזה כיף שיש לי אותך. את פשוט לא מבינה מה הודעה כזו יכולה לעשות. היי, חבל שלא יצאנו לי להיפגש היום. רציתי להגיד לך תודה פנים מול פנים. תום עשה התקדמות עצומה. הוא מתכונן לבד והוא התחיל לנסוע באוטובוס אחרי בית ספר. נורא מרגש. איזה כיף לשמוע. בזכות העבודה המדהימה של תום. בטוחה שמשחרר גם אתכם. היי אורי, שמעתי שקיבלת בונוס של 1,000 שקלים למשכורת החודש. על האחריות שלך והרצינות שלך ועל מי שאתה. גאה בך מאוד. תודה, בזכות מחישוב לשילוב. אתם לא מאמינים כמה התקדמנו השנה. וזה הרבה בזכותכם. בזכות ההשקעה הענקית שלכם, יותם התקדם, ורותם התקדמה, ושביט התקדם, הוספנו כלים חדשים, טיפולים חדשים, הגענו להישגים חדשים, בזכותכם. זכינו במטפלים ומטפלות מקסימות, מסורות, משקיעות, מכילות, מקצועיות, אוהבות ויצירתיות, שלוקחות אותנו למקומות שלא חלמנו עליהם. אז רצינו להגיד רק מילה אחת. תודה. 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 תודה.